ערב טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם. אנחנו ניתן עוד ממש 3 דקות לאנשים שיעלו ונתחיל. טוב, אז אנחנו נתחיל. נכבד את מי שהגיע בזמן והצטרפו אלינו בהמשך. אז ערב טוב לכולם. שמי אורית מועלם ואני עובדת ביחידה למניעת אובדנות במשרד הבריאות, ואני מאוד מאוד שמחה לפתוח את ההרצאה הזאת, הרצאה שזה השנייה שמתקיימת בפורמט הזה עם פרופסור יוסי לוי בלז, אבל היא חלק ממערך מאוד גדול של התוכנית הלאומית למניעת אובדנות, שעושה הכשרות שומרי סף ברחבי הארץ בקהלי יעד שונים, במטרה להעלות את המודעות לנושא מניעת האובדנות, ולהרחיב את שומרי הסף בקהילה, שיוכלו לזהות ולאתר אנשים בסיכון אובדני, ולנהל איתם שיח מאפשר, שיח שנותן תקווה ויכול להציל את החיים שלהם. אז כאן, קודם כל אני מאוד שמחה שהצטרפתם. אני רוצה להודות מאוד לצוות עמל שאמון על היישום של התוכנית הלאומית למניעת אובדנות. אני רוצה להודות מאוד לפרופסור יוסי לוי בלז שיעביר את ההרצאה, ואני בטוחה שבסוף הערב גם אתם תודו לו. ואני רוצה להודות לכם על הזמן שפיניתם לנושא כל כך חשוב בשעות הערב, כדי לשמוע באמת מידע שיכול לעזור לכם ולהטיב עם הילדים שלכם. במהלך ההרצאה אפשר לשאול שאלות באייקון של ה-Q&I, זה נראה כמו צ'אט אבל כתוב Q&I, זה אייקון שיוסי יראה את השאלות ויוכל לענות, ואני מניחה שגם יהיה זמן בסוף לשאלות. אז תודה, ונצא לדרך. אני מאחלת לכם הרצאה מלמדת, מעשירה, באמת שתוכל, וגם כמובן מעניינת. אז תודה יוסי.
תודה אורית, אהלן, כיף שאתם כאן. אורית, אל תבטיחי הבטחות, אנחנו לא יודעים מה יהיה, נראה איך זה יסתיים. בכל מקרה, אני מאוד שמח לפגוש אתכם, גם מי שאני רואה וגם מי שאנחנו לא רואים, זה גם בסדר, מותר להיות גם עם פיג'מה, זה חלק מהזום. אנחנו, כמו שאורית אמרה, אני חושב שזה לא טריוויאלי בכלל, מצד אחד, לפנות שעה וחצי בערך בערב ולדבר על נושאים שבוערים מצד אחד, מצד שני שאנחנו לא רוצים לגעת בהם, עכשיו להתעסק בנושא של משבר, עכשיו להתעסק בנושא של דיכאון, עכשיו להתעסק בנושא של אובדנות, זה מה שאנחנו תמיד רוצים ככה להתרחק ממנו, לא להסתכל, ומצד שני אנחנו ננסה לעשות בדיוק את ההפך, לאפשר לנו להתבונן, לאפשר לנו להקשיב, לאפשר לנו להסתכל באמת גם על עצמנו ובעיקר על הילדים שלנו, להבין את מצבם בין אם עכשיו ובין אם בעתיד, משברים יבואו וילכו, אין אדם שלא חווה או יחווה או חווה משבר משמעותי בחייו, זה חלק מהחיים, אז ננסה להבין קצת את זה וננסה להבין מה עושים. אנחנו נדבר על כל מיני דברים, אבל בעיקר נדבר על מה עושים כשהבן שלי, שהבת שלי, ספונה שם בחדר ומתמודדת עם חרדה או דיכאון או משבר, ולפעמים אולי גם עם מחשבות אובדניות. ננסה להבין מה זה אומר, איך מזהים את זה, ובעיקר מה אנחנו עושים כשזה קורה. אז אני קודם כל מודה לכם שאתם כאן, ואתם מבחינתי שגרירים, בקהילות, בשכונות, במקומות העבודה, במסגרות השונות שבהם אתם נמצאים, כי כל אחד כשמקבל את המידע הזה, זה לא רק לילדים הספציפיים שלו, בעיקר, אבל זה גם עוד עיניים טובות שיכולות להסתכל על הסביבה בחמלה ועם מוכנות להושיט את היד. אני במהלך ההרצאה אנסה מאוד לעצור את המצגת ולחזור לדבר איתכם מדי פעם, זה לא קל לי, אני לפעמים שוכח את זה, אבל אני ממש אעשה מאמץ עילאי כדי לא לשכוח הפעם, כי לראות אתכם ושגם אתם תראו אותי זה חשוב לא פחות מעוד שקופית במצגת. אני כבר אומר על חלק מהשקופיות אני אעבור מהר, חלק לאט, הכל מוקלט, המצגת לרשותכם, אנחנו באותו צד, כל מה ששלי, שלכם, אתם תוכלו להשתמש בו, לקרוא עוד פעם, לראות עוד פעם, נשלח לכם גם לינקים של כל מיני סרטונים, מידע, דברים שכתבנו, כדי שכל מה שאתם מרגישים שאתם צריכים מאיתנו, ממני, תוכלו לקבל. שוב, אנחנו ממש באותו צד, אז תרגישו חופשי לשבת בזמן הזה, ולראות איך הדברים פוגשים אתכם, ואחר כך אם תצטרכו עוד מידע, אנחנו נשמח לספק לכם. אז אני משתף מצגת, הדקו חגורות, כמו שאומרים לפני העלייה למטוס, או כבר במטוס, ואנחנו מתחילים. המצגת שלי היא כאן, ואני משתף אותה ככה, ואתם אומרים לי אם אתם רואים, אתם רואים? רואים? לא רואים? כן, כן, רואים. תודה, אתם מעולים. אז קראנו להרצאה Nothing Breaks Like a Heart. Nothing Breaks Like a Heart זה שורה של המשוררת הידועה מיילי סיירוס. אם אתם לא מבינים את הבדיחה, אתם צריכים לשאול את הילדים שלכם, היא לא באמת משוררת רצינית, אבל נגיד ואנחנו נדבר על זה שתמיד זה כואב, אבל זה כואב במיוחד כשזה כואב בלב, וזה כואב במיוחד פעמיים, שזה כואב בגיל ההתבגרות, נדבר על זה. ונדבר על זיהוי, התערבות, מצבי משבר וסיכון אובדני בקרב ילדים בנוער. וכמו שאתם רואים, השקופית היא להיות אדם פירושו לקחת אחריות, כי אנחנו הולכים לדבר יותר מרק על הילד שלי בבית שלי, אלא לדבר גם באופן כללי, כי הדברים האלה משיקים. כמו שאורית אמרה, אני פרופסור יוסי לוי בלז, אני מהמרכז לחקר האובדנות והכאב הנפשי על שמה של ליאור צפתי, במרכז האקדמי רופין ומעוד גופים אחרים. אז זאת ההרצאה, והנה אתם כבר כאן, ואנחנו נתחיל בשקופיות הסיום. אם תמצמצו, תצטרכו ללכת או משהו באח הגדול, וזאת שקופית הסיום שלי. שקופית הסיום הזאת מראה אדם, זה לא בארץ, זה בבריטניה, עבר את הגשר ורוצה לקפוץ אל מותו.
ואתם רואים פה אנשים מחזיקים אותו בידיים, ברגליים, קושרים את החגורה שלו, מחזיקים מסביבו חבל. זה ברמה הקונקרטית. ברמה הסימבולית, מה שאנחנו רואים פה, זה קהילה שמוכנה להושיט יד לאדם בסיכון אובדני. מוכנה להושיט יד ולא להתעלם. לא להתעלם מזה שיש פה אדם עם כאב, לא להתעלם שיש פה אדם בסיכון אובדני חריף, והם מוכנים לגשת אליו, להגיע אליו ולהתערב במצב המשבר. זאת שקופית הסיום שלי מכיוון שזאת בעצם התכלית כולה. להיות מוכנים, וזה כשנכנסתם לזום הזה כבר התחלתם עם זה, להיות מוכנים לא להסיט את המבט כמו שכל הרדארים שלנו אומרים הרבה פעמים, לא נסתכל, לא נשאל, לא נשים לב, וזה טבעי והגיוני, כי אנחנו לא רוצים לגעת באזורים האלה, ולהתעמת איתם, ודווקא כן לגעת, וכן להסתכל, וכן להושיט יד, וכן לשאול גם את הבן או הבת שלי וגם אנשים אחרים, וכשאנחנו שואלים, זה בסוף מה שקורה. השקופית הזאת היא מתוך סרט שנקרא זר על הגשר. הבחור הזה הוא ג'וני בנג'מין, הוא בחור שעמד על גשר ווטרלו בלונדון, ועשה בדיוק את מה שראיתם קודם, עבר את המעקה ובא לקפוץ אל מותו, בא להתאבד. ומישהו בתוך ההמון הזה שהולך בגשר ווטרלו כל בוקר עצר, ואמר לו, היי, מה אתה עושה? אל תעשה את זה, בוא אני אדבר איתך. והדבר הזה גרם לג'וני בנג'מין לרדת מהגשר, לדבר איתו דקה, ואז הם נפרדו לדרכם, וג'וני בנג'מין לא עשה את המעשה באותו בוקר. 6 שנים אחר כך, מחליט ג'וני בנג'מין למצוא את האיש הזה, שהציל את חייו. והוא פוצח במסע, והמסע הזה מתועד בסרט הדוקומנטרי הזה, ואתם רואים פה מתחילת המסע, הוא עומד על הגשר, מחלק פליירים, ומחפש את אותו איש, הוא בכלל לא זוכר, ואומר, אני מחפש את האדם ששינה את חיי, ואני לא אגלה לכם את הסוף, אבל זה בהחלט מלמד שזאת אופציה בהחלט רלוונטית. אז מילה אחת על העובדות. בעולם מתאבדים מדי שנה 1,000,000 בני אדם, ועוד 20 מיליון אנשים עושים ניסיונות אובדניים. בישראל מתאבדים מדי שנה 500 בני אדם. זה כמו מטוס בואינג 747 שמתרסק ללא ניצולים. זה פי 1.5 ממספר ההרוגים בתאונות דרכים. זה מספר עצום. זאת לא תופעה שקורית שם, במקומות אחרים, בזמנים אחרים. זה קורה כל הזמן מסביבנו. אנחנו מודדים את שיעור האובדנות בעולם וגם בישראל במספר ל-100,000. כמה ל-100,000? שיעור האובדנות בישראל הוא יחסית נמוך לעולם, אבל הוא עדיין גבוה, הוא 6.9 ל-100,000, וכבר כאן אתם רואים את הפער בין גברים ונשים שתכף נדבר בו עוד. אתם רואים כאן את השיעורים לפי גילאים, אז אתם רואים כל מיני הבדלים, אבל הדבר המשמעותי שנתעסק בו היום, הוא שבקרב צעירים זאת סיבת המוות השנייה בשכיחותה. בני נוער מתים מהתאבדות יותר מאשר הם מתים מרוב הדברים שאנחנו דואגים מהם, שעות מסך ואלכוהול וסמים ואמצעי מניעה וכו' וכו' וכו'. בני נוער מתים מהתאבדות, והתופעה הזאת דורשת שנדבר בה כמו שאנחנו עושים כאן עכשיו. והצרה הגדולה שגם בעולם וגם בישראל שיעורי האובדנות בקרב ילדים צעירים הולכים ועולים. אם פעם חשבנו שהתאבדות לא מתרחשת לפני גיל ההתבגרות, משמע גיל 15, היום אנחנו רואים שהתאבדויות מתרחשות הרבה לפני. פה אתם רואים את שיעורי האובדנות בארצות הברית בקרב ילדים בני 10 עד 17, אותם מספרים גם בישראל, הכפלה של שיעורי ההתאבדות בקרב ילדים מתחת לגיל 14 בעשור האחרון. אז אחרי הנתונים הקצת מטרידים האלה נראה מה אנחנו הולכים לדבר עליו היום. נדבר ממש בכמה מילים על גיל ההתבגרות, שהוא הגיל בו אנחנו מתעסקים, שאנחנו מדברים על הילדים שלנו ועלינו כהורים. נדבר על מהו משבר, אני לא צריך לספר על זה הרבה, אבל כן נגיד על זה כמה מילים. נדבר על איך מזהים דיכאון ואיך מזהים סיכון אובדני, ובעיקר על מה עושים, על תהליכי התערבות ראשונית במצבי משבר, מצבי דיכאון, איך משוחחים את השיחה הזאת, איך שואלים על אובדנות אם אני מוטרד מזה, ולאן מפנים הלאה. אז אנחנו מתחילים במהרה, והדבר הראשון שנדבר עליו הוא גיל ההתבגרות,
שפעם היה נחשב מגיל 12 עד 16, בטח הבנות כאן זוכרות את הספר מ-12 עד 16, זה ספר שכל נערה קיבלה לפני 20-30 שנה, שסימן כאילו את גיל ההתבגרות, 12, 13, 14. היום גיל ההתבגרות מתחיל בערך בפגייה, בגיל 0, ונגמר בערך בגיל 40, כשאנחנו דוחפים את הילדים מחוץ לבית, אבל יותר ברצינות, גיל ההתבגרות הוא אירוע מאוד מורכב עבור הילדים שלנו, כי מתרחשים בו אירועים מגוונים בגוף, במוח ובנפש. בגוף, קודם כל יום נראה אחרת בגיל ההתבגרות. ההורמונים מתחילים לראות באופן רציני, הורמוני המין שמשפיעים מאוד על הגוף. הנער או הנערה יכולים לקום כל בוקר למשהו אחר מול המראה. צעים, קול, שערות, הכל מוזר, הכל מטריד, הכל לא נראה טוב, זה כבר מאוד מערער. גם שינויים בחשיבה מתרחשים בגיל ההתבגרות, חשיבה הופכת מקונקרטית להרבה יותר פילוסופית, יש שאלות לגיטימיות ונורמטיביות על האם החיים שווים את זה. השאלה האם החיים שווים את זה עולה בגיל ההתבגרות, והיא שאלה נורמטיבית, אנחנו מאוד מקווים שהנער או הנערה יענו על זה, כן, הם שווים את זה, אבל האם שווה לחיות זאת שאלה שמתחילה בגיל ההתבגרות, והיא רק חלק מהדוגמאות של שאלות שמתחילות לצוץ, כמעט פילוסופיות מופשטות מאוד. ובצד החברתי, אתם כבר יודעים את זה כהורים למתבגרים, הכל הופך להיות קשור לחברים ולחברות, קבוצת השווים, כמו שאנחנו קוראים לה, הופכת להיות דומיננטית, ההורים כאילו הרבה פחות חשובים. אני יושב פה היום בבית, המשפט שנאמר לי הכי הרבה מסביבי בבית על ידי המתבגרות אצלי בבית זה אבא די, אל דבר איתנו, אל תרצה לנו, אל תנשום לעברנו. אז זה כאילו ההורים פחות חשובים, אבל תכף נדבר על חשיבותם הרבה. אני אגיד על זה עוד כמה משפטים. התהליך המרכזי שבני הנוער עושים בשלב הזה הוא תהליך שאנחנו קוראים לו תהליך ההיפרדות, ספרציה, אינדיבידואציה. זה לא חדש לנו, כי זה כבר קרה לנו עם הילדים האלה, שהם היו בני 2 ופיתחו את ההתחלה של העצמאות שלהם, אתם זוכרים, הטריבל 2, הגיל הזה שהילד אומר לא, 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 רק אני, זה קורה בגיל 2. בגיל ההתבגרות קורית האינדיבידואציה השנייה, ההתפרדות השנייה. הילדים רוצים להרגיש לבד, עצמאיים, ובשביל זה הם מתחילים להיות גם תוקפניים כלפינו. זה חלק נורמטיבי, כי אי אפשר להיפרד בלי תוקפנות. אז אתה רוצה לדחוק את ההורים ולהתנתק מתמיכתם, אתה לא רוצה להקשיב להם, אבל אתה גם צריך אותם, ולכן אתה כועס עליהם עוד יותר, כי אתה מגלה שאתה כן צריך אותם. כל זה יוצר צרה צרורה, וגיל מאוד מאוד משברי, לא סתם. כי הביזנס המרכזי של הילדים האלה, הדבר המרכזי שהם צריכים בשלב הזה, זה לענות על השאלה מי הם. זה כאילו הם נכנסים לחנות החליפות הזו, וצריכים להבין איזו חליפה מתאימה להם. כמובן שזה ידרוש מהם בין היתר, למדוד לא מעט חליפות. זה לא שהחליפה הראשונה שאתה מודד היא זאת שמתאימה לך. ולכן המרד חשוב, כי אתה לא רוצה להיות כמו ההורים שלך. אתה לא רוצה להיות יעקב כהן ובניו עורכי דין. אתה רוצה לבדוק מה מתאים לך. אז אתה נלחם בהם, אתה מתמרד, והגישה הדרוויניסטית אבולוציונית אומרת, לא סתם הם בלתי נסבלים בשלב הזה, כי הם כאילו גורמים לך כהורה להגיד, יאללה, רק שילכו מפה. ואז אתה רוצה לשחרר אותם, כמובן שברגע שהם הולכים אתה מת שהם יחזרו, ואתה רץ עם קובות או שניצלים לכל מקום שהם נמצאים, בשנת שירות או בצבא וכו'. אז אנחנו מבינים שיש תפקיד למרד הזה, ויש תפקיד למשבר הזה של גיל ההתבגרות, כי המטרה הסופית היא לייצר זהות מגובשת, לדעת מי אני. אז המסע הזה, קודם כל אני אומר לכם, המסע הזה, המטריף הזה, הקשה הזה, שכולל משברים וצעקות וטריקות דלת, הוא מסע חשוב מאוד, כי הוא מסע שבמהלכו הנער או הנערה שואלים מי הם, מה מתאים להם, מה נכון עבורם, הם מגבשים כרגע את זהותם, ואי אפשר לגבש זהות רק בחיבוקים עם אמא ואבא. צריך קצת ללכת איתם במרכאות מכות.
וזה המרד וזה המשבר ואלה הצעקות ואלה הריבים. אני אגיד פה במאמר מוסגר, שבעיניי מה שמגביר בריאות נפשית אצל הורים הכי הרבה, זה שכנים שצועקים על הילדים שלהם. וזה כדי לייצר נורמליות, שאתה צועק על הילדים לפעמים, אתה כועס עליהם, אתה מורט את שערותיך, זה שהשכנים עושים את זה גם גורם לך להבין שאתה לא לבד בסיפור. אבל נחזור רגע לילדים, ונגיד פה את המשפט של ויניקוט, דונלד ויניקוט, אחד מהפסיכואנליטיקאים הכי משפיעים שיש לנו, שאומר זה עונג להתחבא, אבל אסון לא להימצא. שבוע על המחבואים ששיחקתם כשהייתם צעירים, כמה מדהים היה למצוא את המחבוא הכי שווה שיש, כמה נורא היה אם אתם עדיין במחבוא וכולם כבר הולכים הביתה וסיימו את המשחק. אז אותו דבר עם בני הנוער, הם מאוד אוהבים להתחבא בחדר, הם מאוד אוהבים שלא נבין ולא נדע ולא נשמע ולא נבין עליהם כלום, אבל מתחת לזה הם מחכים מאוד שנראה אותם. נכון? צריך לדעת איך עושים את זה, נדבר על זה תכף, אבל בוא נזכור שזה שהם מורדים בנו עוד לא אומר שהם לא צריכים אותנו. זה עניין חשוב. רק נסיים ונגיד כמו שאתם רואים כאן, זה הנער או הנערה הממוצעת עם כל המאפיינים של דימוי עצמי מתחלף, כי כל הזמן הכל תלוי בחברת השווים, אז הדימוי העצמי שלי כל הזמן אחרת, כי תלוי מה אומרים לי ואיך אומרים לי, ואני כל הזמן עסוק בהשוואות, והכישלונות מאוד קשים לי, ואני בסערה פנימית, כי העולם הרגשי מאוד סוער, וכו' וכו' וכו'. מצד שמאל אתם רואים מין כמו הקריקטורה, איך נראה נער, שהעולם הרגשי והעולם של הסקס כאילו נורא נורא משמעותיים. זה קריקטורה, אבל היא לא רחוקה מן האמת. כך נראה המוח שלנו. המוח שלנו, אם אני יכול להראות אותו בצורה הכי סכמטית, מורכב משני חלקים. החלק הזה, אני מקווה שאתם רואים את העכבר שלי, גזע המוח, חלק הקדום, מתפתח בשיאו עד גיל 15, זה החלק של הרגשות. המערכת הלימבית וכולי, המערכת של הרגשות פועלת בשיאה עד גיל 15. העוצמות הרגשיות הן אינסופיות. החלק הזה, שמה שאנחנו קוראים לו המוח החדש, המוח המתקדם, הקורטקס, החלק הזה מתפתח עד גיל 25, ובמרכזו, מה שנמצא כאן, האונה הפרונטלית והפרפרונטלית על המצח, שם נמצאות הבקרות שלנו, ויסות רגשי, קבלת החלטות, אני מאוד רוצה להרביץ לה אבל אני לא אעשה את זה, אני מאוד רוצה לצעוק עליו אבל אני לא אעשה את זה, כל זה בחלק של המוח החדש שמתפתח בשיאו עד גיל 25. מה אנחנו מגלים? שבגיל 15, 16, 17, העוצמות הרגשיות הן באמת במקסימום, ההורמונים יורים בצורה חזקה מאוד, אבל החלק של הוויסות, החלק של קבלת ההחלטות היותר מבוססת חשיבה, עדיין לא התפתחה. אלו הם שנים מאוד קשות מבחינה רגשית, כי אין מה שיבסט במוח את העוצמות הרגשיות, וזה מה שאנחנו פוגשים בילדים מאוד מאוד סוערים, שכל הזמן אנחנו רואים מסביבנו בגיל ההתבגרות. נוסיף רק עוד מילה אחת על זה שכל זה מתלבש על שנים של קורונה, שמקשים מאוד את התפקוד הבין אישי, כי יש פה שנים של חוסר בתפקוד בין אישי, שמקשים מאוד את העבודה עם ההורים, כיוון שהיינו מאוד מאוד צמודים שנים, ורק אנחנו רוצים להיפרד ולא להיות קרובים אחד לשני, ובלא מעט משפחות זה גם יצר משברים בשני עצמם, אבטלה, קשיים בתוך המסגרת המשפחתית, מחלות וכולי, מאוד מאוד לא פשוט. והנה אתם רואים נתונים מ-2020 בישראל, מאוד לא פשוט להיות נער בכלל, ומאוד לא פשוט להיות נער בתקופת הקורונה והפוסט קורונה. אז זה שיש משבר זה כמעט ודאי, וזה שהילדים שלנו הולכים לחוות משברים במהלך חייהם ובמהלך גיל ההתבגרות, זה עניין כמעט של 100%. וכאן אני רוצה להגיד לכם משהו על משבר. אתם רואים כאן אירועי לחץ, אירועי משבר שונים ומגוונים, גדולים, קטנים, בינוניים. אפשר לתת את הרשימה הזאת ואפשר לתת עוד 1000
אפשרויות, כי יש המון סוגים של משבר. וכאן אני רוצה להגיד משהו משמעותי וחשוב. אנחנו כהורים צריכים להסתכל על המשבר לא רק כמה הילד אומר לי, אלא שכל משבר הוא בעצם אובדן. כל משבר הוא בעצם אובדן. בחלק מהמקרים, האובדן הזה הוא של אדם, וזה הדבר שהכי טריוויאלי לנו, כן? אדם מת, אדם שאני מאוד אוהב היגר למדינה חדשה, אני לא רואה אותו יותר, איבדתי אותו, וזה יכול להיות משבר אם הוא היה מאוד חשוב לי. סוג אחר של משברים עליו דיברה מיילי סיירוס, זה אובדן של קשר, פרידה, מישהי שלא רצתה אותי, גירושים של ההורים, אמא עוברת לבית אחר, אבא עובר לעיר אחרת, זה אובדן של קשר שיכול להיות מאוד משברי. לפעמים זה גם אובדן של חופש, אני עשיתי פעולה לא טובה, עשיתי פעולה אולי אפילו מעבר לחוק, ואני חושש להיאסר, להגיע למסגרות של פנימייה, של אשפוז וכו'. אבל הדבר המרכזי, והוא סוג המשבר החריף ביותר, וזה שאנחנו הכי פחות נותנים לו מקום, הוא אובדן של ערך. רוב אירועי המשבר שאנחנו פוגשים אצל בני הנוער, הם אובדן של ערך. זה יכול להיות בולינג, שיימינג, חרם, זה יכול להיות פוסט שהופץ עליי והוא מעליב מאוד. זה יכול להיות תמונה אינטימית שלי שהופצה ללא רשות בוואטסאפ של הכיתה. זה יכול להיות לא התקבלתי למכינה שרציתי, או לא התקבלתי לשנת שירות, או ליחידה בצבא, או לא עברתי את המיון. זה יכול להיות מבחן גרוע. זה יכול להיות שאני מאוהב במישהי והיא לא רוצה ליצור איתי קשר. כל אלה הם אובדן של ערך. ומכיוון שראינו שהערך הוא מאוד שברירי ומתחלף, ומכיוון שראינו שנושא הזהות שבמרכזו הערך שלי הוא מאוד חשוב, אובדן ערך הוא מאוד מטלטל. עכשיו, למה זה חשוב לנו כהורים? כי הרבה פעמים אנחנו יכולים להגיד, נו בסדר, אז הזדרכת עזבה אותך שטויות. אנחנו יודעים שזה שטויות, כי אנחנו יודעים שתכף הוא ימצא מישהי אחרת, הוא כזה מדהים, היא כזאת נפלאה. אבל אם נפרש את זה, מה קורה כאן לילד שלי? איזה אובדן הוא חווה עכשיו? נוכל גם להבין אותו יותר, וגם לתת לו מילים למה באמת כואב לו. כי לפעמים לא כואב לו על זאת שעזבה אותו, או לא כואב לו באמת על זה שהם כבר לא מדברים איתו. כואב לו על זה שהוא מרגיש חסר ערך, וזה מאוד מאוד כואב. עכשיו, זה גם מה שהופך הרבה פעמים משבר לכל כך קשה, כי בקרב בני נוער משבר בדרך כלל אומר לראות את העולם בשחור ולבן. עכשיו, אתם בטח יודעים שכשאדם אומר אני רואה שחור לבן, הוא בעצם רואה שחור שחור. הוא אומר זה לא ישתנה. הערך הנמוך שאני מרגיש עכשיו, לתמיד הוא יהיה ככה. וזה מאוד מאוד קשה, בטח כשזה בא, וזה הרבה פעמים בא בתוך משבר, עם חשיבה נוקשה, אין אופציות, אין חלופות. אנחנו יודעים שזה מצב זמני. אבל הנער או הנערה מסביבנו לא יודעים שזה מצב זמני בכלל ומרגישים שירידת הערך הזאת תהיה לכל החיים. אז נדבר רגע על חוסן, מה קורה במצב חוסן ואיך אני יכול להבין איך לעזור במצבי חוסן. אז הדבר המרכזי שאנחנו צריכים ללמוד לעשות עם הלחץ, עם האובדן, עם הכאב, זה קודם כל פשוט להיות שם. לפני שאנחנו פותרים, וכאן אני אומר דבר חשוב, למרות שבאנו להגיד מה עושים, דונלד וויניקוט מדבר על זה שקודם כל צריך שנהיה סביבה מחזיקה, לא סביבה מתערבת. לא מעט ממצבי המשבר שהילדים שלנו חווים, הם חלק מההתבגרות והלמידה שלהם. משבר גורם לקושי, הוא גורם לחרדה, לכאב ולאובדן. אבל הוא גורם גם להתפתחות. לכן אני אומר, קודם כל, בוא לא נתערב ונפתור. נהיה שם, נתבונן, נהיה בסביבה, תכף נגיד איך עושים את זה,
אבל אני כבר אומר, מה שאני הולך להגיד כאן היום, הוא לא להגיד בואו תפתרו להם את המשבר, תגידו להם שהכל בסדר, שיהיה מעולה, כי לפעמים הם צריכים את המשבר הזה. אי אפשר לחיות בלי משברים, ואנחנו לא רוצים שהילד שלנו לא יחווה משברים עד גיל 18, כך שהמשבר הראשון שהוא יחווה, יהיה כשהוא לא יהיה לידינו. צריך להוריד את ההליקופטר, אומר ההורי הליקופטר האלה, שמסתובבים מעל הילד כל הזמן, ופותרים את בעיותיו ככה שהוא לא יחווה שום משבר. זה לא מוצלח. אז אנחנו צריכים להיות שם, אנחנו לפעמים צריכים לתת כלים. אני אדבר רק על חלק מהכלים של החוסן, ולמשל, הכלים הרגשיים. הכלים הרגשיים כאן שאתם רואים, הם לא לפתור, הם לעזור לילד להבין מה הוא מרגיש. זה למשל להגיד לו תוך כדי שיחה שתכף נדבר בה, אני מבין שמאוד קשה לך, אתה יכול להגיד לי מה אתה מרגיש? או נדמה לי שאתה מרגיש עכשיו הרבה מאוד אשמה על מה שקרה. זה לפעמים עוזר, כי זה עוזר לשיים רגשות. לפעמים הם מרגישים נורא, אבל אפילו לא יודעים מה הם מרגישים. לפעמים לשאול אותם, תגיד, באיזה עוצמה אתה מרגיש את הכאב הזה בין 1 ל-10? לפעמים שאנחנו מנטרים את הרגשות, פתאום אנחנו מבינים שמה שהיה נראה לנו בלתי נסבל, אני אומר בעצם, אתה יודע מה? זה 7. זה פתאום מרגיש אחרת. להגיד לנער או נערה, תראה, עכשיו אתה מרגיש מאוד מאוד סוער, בואו ניתן לזה שעה, שעתיים ונדבר שוב, או במילים אחרות להגיד, אפשר לבסט את הכאב הזה, את הקושי הזה, את הרגש הזה. זה לא יהיה כל הזמן אותו דבר, אלה הם משפטי מפתח שנדמה לנו שהילדים שלנו יודעים אותם, אבל הם לא יודעים אותם תוך כדי משבר, ואני אומר לכם את זה מהניסיון הקליני שלי, ומהרבה מאוד מפגשים עם בני נוער, אנחנו רואים, אני רואה בקליניקה שזה נראה, הם ילדים חכמים, הם ילדים מהממים, ופתאום נעלמות להם כל היכולות לזהות מה הם מרגישים בכלל. זה נראה רק בליל של בלבול וסערה. ואותו דבר, אני אתן עוד דוגמה אחת, זה על החלק המחשבתי. הרבה מאוד פעמים בתוך המשבר, אתה מרגיש שזה מעכשיו לעולם. אני לעולם לא אצליח, לעולם לא יהיה לי עוד אהבה, לעולם אני לא אסתדר יותר. אתם רואים כאן, בתמונה כאן, שזה קשור גם לחרדה. הדבר שמגביר חרדה אצלנו הוא לא מה שקורה בחוץ, הוא הפרשנות שלנו שהיא קטסטרופלית. לעולם אני לא ארגיש יותר בטוח. כאן התפקיד שלנו הוא לנסות לשים על זה סימן שאלה, ולהגיד לנער הזה או הנערה, אני מבין שעכשיו אתה מרגיש שכך וכך. ואחרי זה אני ממש אגיד לו, אני שומע שאתה חושב שעכשיו אתה מרגיש שבלתי אפשרי להתגבר על זה. לפעמים המילים האלה מגבירות מאוד חוסן, כי מאפשרות לי להתבונן במה שקורה לי טיפה מרוחק. לא הכל נורא, אלא אני שם לב שאני מרגיש שהכל נורא. זה נראה כמו מילים, אבל זה בדיוק מה שאנחנו עושים בתוך טיפול, ואם אתם מכירים את המונחים כמו מיינדפולנס או ויסות מחשבתי וכולי, זה משם. זה היכולת שלי לזוז טיפה מהסערה ולהסתכל, לא לתקן אותה, אלא רק להסתכל על הסערה ולהגיד, וואו, אני עכשיו מרגיש את הסערה הזו. לזה יש ערך אדיר, ואנחנו מלמדים ממש את המיומנות הזו, כדי להגביר חוסן. עכשיו נגיד שיש משבר. לפעמים אני אומר לכם, המשבר הזה הוא רק כדי להיות כאן, אפשר ללוות אותו, לא צריך להתערב, לא צריך כלום. מתי נדע שהמשבר הוא יותר מסתם משבר? מתי נדע שהוא משהו שאנחנו צריכים כבר להתערב בו? מתי נדע שהמשבר המאוד נורמטיבי שכרגע תיארתי לכם, הוא משהו שעלול להיות מסוכן? אז בדרך כלל, שהקשיים והרגשות הם חריפים ומתמשכים, אנחנו יודעים שזה יותר מרק משבר, ושצריך כבר לעשות יותר.
בהקשר הזה אנחנו מדברים בהקשר של אובדנות, ואתם יודעים שהמרכיב המרכזי, המנבא והמסוכן לאובדנות הוא הדיכאון. הדיכאון, הנה ראינו פה את אירוע הלחץ שעליו כבר דיברנו, ועכשיו נדבר על הכאב הנפשי הבלתי נסבל, על הדיכאון. רוב מקרי האובדנות מתרחשים כשיש לאדם שמתמודד עם קשיים דיכאון. אתם רואים פה, קוראים לזה הפרעה נפשית, אבל הפרעה נפשית זה לא אנשים עם קרניים בשלוותה או בגאה. הפרעה נפשית זה גם דיכאון שמשכו 2-3. אז בואו ננסה ביחד להבין מהו דיכאון. קודם כל דיכאון הוא לא הדיקי הזה, לא בא לי, אין לי חשק, אין לי כוח, אני לא רוצה להתעורר היום בבוקר, מחר אני אתעורר. זה קורה לכולם, זה נורמטיבי, אם יש ילד שאין לו את זה, אני יותר מודאג מאשר אם יש לו. דיכאון הוא שינוי דרסטי בתפקוד ובמצב הרוח שנמשך למשך יותר משבועיים. אני מאוד ממליץ לכם לראות אחר כך את הסרט של ארגון הבריאות העולמי, I had a black dog, על שם הכלב השחור של ווינסטון צ'רצ'יל שסבל מדיכאון, וככה קרא לדיכאון שלו, ה-black dog. זה מתוך הסרט, אתם רואים פה כל מיני דברים של דיכאון, ואיך זה נראה, זה סרט של 4 דקות, שמסביר גם את המאפיינים וגם מה עושים. אנחנו נגיד כאן, שדיכאון הוא תופעה חריפה, ולכן כדאי שנכיר את התסמינים. אז מה הם התסמינים לדיכאון? קודם כל אמרנו, ירידה דרסטית בתפקוד. זה אומר שהנער שאהב לשחק טניס, הילדה שאהבה לנגן בגיטרה, הילדים שאהבו ללכת לצופים, ופתאום, בין אם אחרי משבר או ללא משבר, פשוט מפסיקים ולא הולכים יותר. אנחנו קוראים לזה אנהדוניה, חוסר עניין בדברים, ירידה בתפקוד. זה יכול להיות ילד שהיה הולך מסודר לבית ספר, ופתאום לא בא לו, לא אכפת לו, לא אכפת לו איך הוא נראה, נערה שהייתה מקפידה על מה היא לובשת, ופתאום הולכת רק עם סחבות ולא מעניין אותה כלום. זה אנהדוניה, זה סימן מאוד מרכזי. הרגש השלילי הוא גם סימן, והרבה פעמים יש עצב ודכדוך וחוסר רצון לעשות כלום, אבל בקרב בני נוער לא תמיד. לפעמים אנחנו נראה דווקא רגשות אחרים, כמו כעס, תסכול, אגרסיביות, הסתבכות בקטטות. דווקא זה יהיה הסימן לדיכאון ולא העצב. לפעמים הסימן הראשון הוא דווקא התנהגותי וקשור לשינה. הדבר הראשון שאנחנו רואים, הנער מתקשה להירדם בלילה, הוא מתעורר באמצע הלילה ולא מצליח לחזור לישון, או להפך, לא מצליח להתעורר בכלל. שינויים בתיאבון, נער או נערה שאכלו באופן מסודר ובריא ופתאום מפסיקים לאכול, ושום דבר לא טעים להם, הם לא אוכלים ימים. כמובן שזה מצטרף גם לרגשות של אשמה, תחושה של חוסר ערך שעליה כבר דיברנו, ולפעמים גם אפילו מחשבות אובדניות. אתם רואים כאן שדיכאון פוגע בכל החזיתות והוא לא קרניים, זה חשוב לי להגיד. יכול להיות נער מדהים, מקסים, מעולה, הולך עדיין לבית ספר וסובל מדיכאון, כי אנחנו רואים שהוא לא מתפקד, הוא לא מדבר עם אף אחד, כל הזמן מדוכדך, אין לו כוח לחברים, אין לו כוח לנו ההורים, משהו מאוד מצטמצם בו, הוא מפסיק פעילויות, דימוי עצמי נמוך וכו'. זה דיכאון. העניין החשוב הוא לשים לב שדיכאון הוא לפעמים משהו שקשה לנו מאוד לבקש בו עזרה, כי חלק מהדיכאון הוא האמונה ששום דבר לא יכול לעזור לי. איך אני אבקש עזרה? כמובן שלפעמים קשה מאוד לראות שאדם בדיכאון, לכן אנחנו מלמדים איך לעשות את זה, וגם האדם עצמו לא תמיד קל לו לזהות, כי זה לא משהו שפתאום קורה, לפעמים זה מין פיחות מזדחל. צריך להגיד אבל ש80% מהאנשים שסובלים מדיכאון לא מקבלים טיפול בגלל זה, וזה עניין מאוד רציני, כי אנחנו מבינים שזה מסוכן. והדבר המרכזי שזה מסוכן, כי מערכת השיקולים של אדם בדיכאון לא עובדת. הוא לא חושב באופן רציונלי, הוא מאמין באמונות שהן פשוט לא נכונות, וברגע שדיכאון חולף, הוא פתאום, גם האמונות האלה נעלמות.
ואחת מהאמונות היא התחושה שאם אני לא אהיה כאן, יהיה לאחרים טוב יותר. כמובן שזאת אמונה שגויה לחלוטין, אבל לא מעט בני נוער מתמודדים עם אובדנות, וחושבים על אובדנות בגלל המחשבה השגויה הזאת, שאני מאמין שלאחרים יהיה טוב יותר כשאני לא אהיה. המרכיב בתוך האובדנות, הדיכאון שהכי חריף הוא חוסר התקווה. אם אני שומע נער או נערה, מבטאים חוסר תקווה, תחושה שאין סיכוי שמשהו ישתנה, שהכל אבוד, אני צריך להבין שמשהו פה דורש את התערבותי שתכף נדבר עליה. הדבר האחרון לפני ההתערבות, אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. האדם האובדני חווה שתי חוויות מרכזיות בנוסף לכל מה שאמרנו. החשיבה שלו הופכת להיות נוקשה, כאילו אי אפשר לחשוב, כאילו אי אפשר לחשוב על חלופות ועל פתרונות ועל רעיונות. אנחנו קוראים לזה tunnel vision, כאילו אתה בתוך מנהרה, ואין אפשרות לפנות ימינה ושמאלה, והדרך היחידה להתמודד עם הכאב הנפשי הבלתי נסבל הזה, זה לנסוע קדימה במנהרה, ובעצם להרוג את עצמך כדי להרוג את הכאב הנפשי הזה. אבל הדבר המרכזי שפוגשים אנשים שסובלים מדיכאון וממחשבות אובדניות, הדבר המרכזי שאני רואה אצל נערים ונערות שמתמודדים עם דיכאון ועם מחשבות אובדניות אצלי בקליניקה, מעבר לכל הדברים האלה, זה האמונה והתחושה שהם לבד בעולם. אין תופעה יותר קשה מתופעת הבדידות. אנחנו יצורים חברתיים, חברים, ותופעת הבדידות היא בלתי נסבלת. ומכיוון שכך, האדם הדיכאוני, שהוא מרגיש לבד, שהוא מרגיש שאף אחד לא מבין אותו, שהוא מרגיש שאף אחד לא רואה אותו, אז באמת הסיכון האובדני עולה, ואנחנו מתייחסים לבדידות כאילו אתה בחדר חשוך, בלי חלונות, בלי דלתות, בלי אפשרות לצאת, ובאמת זה בלתי נסבל. אנחנו לא, נדלג על זה, לפני 3 חודשים יצא ספר חדש שלנו שנקרא מתחת לשמיים השחורים, דיברנו בספר הזה עם שורה של מומחים מנושאים שונים, מתחומים שונים, פילוסופיה ומדעי המוח ופסיכולוגיה ואנתרופולוגיה, יובל נוח הררי ויורם יובל ואסא כשר וזהבה סולומון ואחרים, ובסופו של דבר, עם כל אחד דיברנו על כאב נפשי ועל אובדנות ועל תקווה, והשיחות האלה מרתקות. אבל בסופו של דבר, לא משנה מאיזה תחום הלכנו, כולם דיברו על כאב נפשי כחוויה בין אישית חברתית. כאב נפשי היא תופעה של בדידות, ועם זה אנחנו צריכים לעבוד. כמה מילים אחרונות למה עוד חשוב לשים לב לפני שנתקדם למה עושים. אמירות מחשידות, חברים, האמירות האלה, אל תגידו זה דרמה של ילדים, אל תגידו היא סתם דרמטית. כשמישהו אומר לי, אני עייף מהחיים, אין לי כוח יותר, המשפחה שלי יהיה לה יותר עדיף בלעדיי, בקרוב לא צריך לדאוג לי, אני צריך להתייחס לזה בשיא הרצינות, ואני אומר לכם חברים, אלה הם אמירות שנכתבו ממש עם טרגדיות, שאנשים לא התייחסו לזה ברצינות, וזה היה מאוד מאוד כואב אחר כך. גם פעולות שבני נוער עושים, כמו מוסרים פתאום רכוש אישי, כמו כותבים מכתבים של פרידה, או כותבים אס-אמסים של מחוות אהבה פתאום שהם לא רגילים אליהם, תכנון דברים שקשורים למוות, להלוויה, למה יקרה אחרי וכולי, עיסוק בחיפוש כלי נשק, כלים לסיכון אובדני, כל אלה מסוכנים לנו מאוד, וצריך להתייחס אליהם ברצינות. גם כשהם לא מדברים, גם כשהם לא אומרים, חשוב להקשיב גם לחלק ההתנהגותי ולראות אותם, ואני אומר לכם, גם אם שום דבר מזה לא קורה, רק האינטואיציה שלכם אומרת, תקשיב, משהו לא טוב קורה, זמן לעשות את הדברים שתכף נדבר. אני קצת מדלג ברשותכם, ואני רוצה להגיע לזה, ואני רגע אעצור כאן. תראו, אנחנו הולכים לדבר עכשיו סביב 20 דקות, חצי שעה, על מה עושים ממש. ואני רוצה להגיד לכם לפני זה, המיתוס הזה, שמי שרוצה להתאבד, יתאבד, מה נעשה, אם יש לו מחשבות אובדניות, אין מה לעשות, לא היום, מחר, לא מחר, מחרתיים. המיתוס הזה, חברים, הוא שגוי, והוא עולה לנו בחיי אדם. אני רוצה שתדעו את זה מליבי אל לבכם. האדם האובדני, הנער האובדני הוא אמביוולנטי. הוא רוצה למות,
יש לו דחף למות, קשה לו מאוד, אבל במקביל הוא מחפש הצלה עד הרגע האחרון. תחשבו על זה שרוב האנשים שעושים ניסיונות אובדניים בכדורים, דבר הבא שהם עושים אחרי שהם לוקחים הרבה כדורים, זה מתקשרים למישהו, מה שמבטא את האמביוולנטיות. עכשיו נכון, לא תמיד זה באותו משקל, לא תמיד הם יגידו לנו את שניהם, אבל אנחנו עכשיו ביחד יודעים את זה. יודעים שיש שם עוד קול. כלומר, גם שהנער אומר אני רוצה למות, אני מנסה להגיד לו, אני אומר לו, אני מעניין אם יש עוד קולות בראש שלך, אם יש עוד דברים שמשפיעים עליך, כדי לתת לו מקום להשמיע את האמביוולנטיות הזאת. אתם יודעים שמישהו לוקח צד, ואנחנו לוקחים את הצד השני, שמישהו אומר לי, אני רוצה ככה, ואתה אומר לו, אני רוצה הפוך, מה שקורה שאנשים מתכתבים ונהיים קיצוניים. אנחנו לא רוצים את זה. לכן אנחנו ניתן לו להגיד את שני הצדדים, ולדבר באופן שיוכל לבטא את האמביוולנטיות, כי האמביוולנטיות הזו היא כלי אדיר עבורנו. אנחנו יודעים שרוב האנשים, רוב הילדים שאומרים לנו משהו על אובדנות, אומרים, זה לא שאני רוצה למות, כמו שככה אני לא יכול להמשיך לחיות. רק זה שווה לנו את התיאור וההדגשה של נושא האמביוולנט. אני ממשיך. אז מה אנחנו נעשה? הדבר הראשון שאנחנו הולכים לעשות זה לשמוע אותם ולהקשיב. עכשיו אני יודע שכשאני אומר את זה, רוב ההורים אומרים לי, מה להקשיב? הם לא מוכנים לדבר איתי. יש להם התנהגות מתנגדת, מטריסה, הם רק צועקים עליה, רק תורקים את הדלת, בטח בתוך מצבים של דרמה. אז אני מזכיר מה שאמרנו קודם. מתחת להתנהגות המתנגדת והמטריסה והחוסמת, נערים ונערות, ואני אומר לכם את זה מלב אל לב, רוצים מאוד שנקשיב להם. אם רק נסכים באמת להקשיב, וזה קשה. להקשיב זה אומר לשים טלפונים בצד ועבודה בצד, אבל בעיקר לשים אכזבות בצד, ציפיות בצד. זה בעיקר לבוא בלי עמדה שאני רוצה בה, לבקר, לחנך, לשפוט, להתווכח, לכעוס, להטיף מוסר, בלי לבוא ולומר, תקשיב, החיים יפים, אתה עוד הולך להיות כוכב, אתה מלך. כרגע לנער הזה שעומד מולכם, החיים ממש לא יפים, ואם אתם תגידו לו החיים יפים, זה כמו שאמרתם לו, אנחנו לא מבינים כלום, אל תקשיב לנו. מה שצריך לעשות זה להיות מוכנים להקשיב באמת. ואני אומר לכם, תחשבו על עצמכם, בואו נחשוב על עצמנו. אין דבר שאדם אנושי רוצה יותר, מאשר שמישהו יסכים להקשיב לו באמת. אין דבר שאנחנו רוצים יותר מאשר אם מישהו יסכים להקשיב לנו באמת. ולהקשיב באמת זה לא אומר, אני רוצה להבין מה עובר עליך. אני רוצה להבין כדי שגם אני אוכל להבין את הכאב הזה שאני רואה שאתה מתמודד איתו. את הכאב הזה שאתה סוחב על הגב. אני רוצה להבין באמת. לא צריך לפתור, חברים. אנחנו הרבה פעמים נוטים לפתור. הבת שלי, אנחנו פה בבית, יורדת פה לסלון וצורחת וצועקת, ואני ישר אומר לה, לילה, מה קרה? אני אפתור לך, אני אעשה. והיא אומרת לי, מזל שהיא אומרת לי את זה, היא אומרת לי, אבא, אני לא רוצה שתפתור לי. תפסיק, פשוט תקשיב. לכולנו יש את המנגנון הזה שרוצה לפתור. כל מה שעלינו להגיד זה אני מבין, עכשיו אני מבין. להגיד, וואו, עכשיו אני מבין כמה קשה, אני לא ידעתי את זה. תודה שאתה משתף אותי, זה כל כך חשוב לי. רק עכשיו אני מבין. ואני איתך כאן, אני רוצה לשמוע עוד, אני רוצה להבין עוד. ואני אומר לכם, העצה הכי טובה שאני יכול לתת לכם, חברים אהובים שלי, זה לשתוק. זו עצה קשה, יש לנו הרבה מה להגיד, אנחנו מאוד חכמים, אני אומר לכם לשתוק. תנו להם לדבר, ככל שתדברו פחות, תדעו שהשיחה הזו עובדת. כל מה שאנחנו צריכים שהנער או הנערה בצד השני
יוכלו להרגיש שמישהו רואה אותם. כל מה שאנחנו רוצים בחיינו זה שמישהו יראה אותנו. בפסיכולוגיה קוראים לזה ולידציה. יתקף את החוויה שלי ויגיד לי, תקשיב יוסי, אתה לא סתם. אתה באמת קשה לך, אני באמת מבין. זה לא העמדה שאני יושב מולו, זה העמדה שאני כאילו יושב לידו, סימבולית או לא סימבולית. ואני אומר לו, תקרין לי על המסך הסימבולי, את הסרט הזה שאתה נמצא, אני רוצה להרגיש כמו שאתה מרגיש, אני רוצה להבין מה אתה מרגיש. תאר לי את זה כדי שגם אני אבין את המקום הבלתי נסבל הזה שאתה נמצא. אני אומר לכם, הדבר הזה הוא האנטידוט של הבדידות. הוא הדבר הכי חזק נגד הבדידות שאנחנו יכולים לעשות. כשאנחנו אומרים לו בוא נפתור לך, אני אגיד לך למה אתה ככה, זה לא בסדר, עזוב אותך, אנחנו מגבירים בדידות. כשאנחנו אומרים לו תלמד אותי על המצב שלך, אז הוא יכול להרגיש, הנער הזה או הנערה הזאת יכולה להרגיש שסוף סוף הם לא לבד, כי בדידות היא עניין סובייקטיבי, היא לא קשורה בכמות החברים שיש לי, היא קשורה אך ורק בחוויה הזאת שמישהו רואה אותי. ותראו פה פרופסור ישראל אורבך אומר, אני אפילו נותן אמפתיה למשאלה האובדנית, אני אפילו אומר, אני מבין למה יש לך מחשבות אובדניות, אני מבין, כי זה באמת מרגיש בלתי נסבל. וואו, זה לא יגרום לו להתאבד, זה יגרום לו להבין שיש מישהו בחייו שמוכן להתבונן עד הסוף לתוך הבור, ולא לברוח, כמו אותם אנשים שם על הגל. אני איתך, אני בחדר החשוך הזה, ובאמת בלתי נסבל וחשוך וקשה וכואב. עכשיו אני מבין. זה המסר חברים. זה כבר יעשה חלק מהשינוי. עכשיו, אנחנו לפעמים אומרים לי בני הורים, בהדרכת הורים לפני שאני פוגש את הילד, תקשיב, הילד שלי אולי קשה לו, אבל הוא לא אובדני. אני רוצה, הגעתם עד לכאן, בוא ניקח בחשבון שאם הנער או הנערה שלכם סובלים מדיכאון, או נמצאים עם משבר, אובדנות היא אופציה. אני לא אומר את זה כדי להפחיד, אני אומר את זה כי אנחנו יכולים לעזור, אז בוא לא נשים את זה בצד. יש לא מעט מקרים אצלי בקליניקה של בני משפחה, של הורים, אחרי התאבדות של הילד שאומרים לי, תקשיב, זה עבר לנו בראש, אבל לא האמנתי שזה יכול להיות. אז לא התייחסתי ולא עשיתי ולא שאלתי ולא אמרתי. זאת אופציה אם יש דיכאון. כי מחשבות אובדניות ודיכאון הם חברים טובים, הם כמו חום ושפעת. יש לך שפעת, אחד מהתסמינים זה חום. יש לך דיכאון, אחד מהתסמינים הוא מחשבות אובדניות. ולכן אנחנו צריכים לתת עכשיו תקווה. והתקווה, חברים, היא לא בלפתור. הנער שלנו, הנערה שלנו, יודעים שאנחנו לא יודעים לפתור להם. הם מבינים, הם חכמים. אין פה קסם שנעשה. זה לא ריאלי. התקווה היא קודם כל לדבר ולהגיד, תקשיב, מה עזר לך בעבר? הרי התמודדת עם משברים כאלה. מה עבד לך אז? עכשיו זה כאילו, בכל נשמעת שאלה קצת מטומטמת, כי אם הוא עבד לו אז, שיעשה את זה עוד פעם. לא. בתוך משבר אין זיכרון. בתוך משבר אין חשיבה. אמרנו, חשיבה נוקשה ודיכוטומית. שאלות כאלה יכולים להוציא אותו מהחשיבה הזאת, לעזור לה, להיזכר בזה שבמשבר הקודם היא עשתה כך וכך וזה עבד. וזה הפתרונות הכי טובים, כי הם הפתרונות שלהם, לא שלנו. אחר כך אפשר גם לדבר בתוך השיחה הזאת ולהגיד, אתה יודע, גם אני עברתי משבר כזה. ולא לספר את זה בהירואי, ואני התגברתי, אלא ההפך. להגיד, וגם לי היה חרא, גם אני הרגשתי בלתי נסבל, גם לי זה לא עבד, עד שזה עבד, זה היה נראה לי, ורק אחר כך אפשר להתחיל להציע חלונות של תקווה, ולהגיד, אולי נעשה את זה, אולי זה יעזור, האם תרצה שננסה את זה ביחד? אלה הם פתרונות קטנים. גם כאן, הדבר המרכזי שאני רוצה שתזכרו, זה לקבל את האמביוולנטיות שלהם ולא לתקן אותם. לא, יש משפט מאוד יפה שאומר, בוא לא נגנוב לנער את השורות הטובות. עדיף שהוא ימצא את הפתרון בעצמו בשיחה, מאשר אני אגיד לו, תשמע, מה שעבד לי זה לצאת עם חברים, צא עם חברים, זה לא טוב. פתרון טוב יהיה להגיד,
אני שובר את הראש ואני לא יודע מה לעשות, מה הפתרון. יש לך איזה רעיונות? יש לך משהו שיכול לחשוב, אתה יכול לחשוב עליו, לצד זה שאתה רק רוצה להסתגר בחדר. יש לך עוד רסיסים של רעיונות על דברים אחרים? בוא ניתן לא להביא את השורות הטובות ונגבה אותם, מאשר אנחנו נהיה אלה שאומרים לו, לחיות זה טוב, והוא יגיד לנו לחיות זה רע. כי אז זה יהיה עוד ועוד כיתוב. אתם ראיתם פעם ויכוח פוליטי שנגמר בהשתכנעתי? לא, כי כל אחד לוקח צד ורק הופך להיות יותר קיצוני בוויכוח. אנחנו לא רוצים לייצר את זה שאנחנו מחזיקים את העמדה החיים טובים, והנער מחזיק את העמדה החיים בלתי נסבלים, ורק זה הולך ונהיה יותר קיצוני. לכן אנחנו צריכים לקבל את האמביוולנטיות ולהגיד, כן, אני מבין. יש לך גם חלקים שלא רוצים לחיות, אני מבין. מעניין אם יש עוד דברים. אני שואל את עצמי אם יש עוד קול שאתה שומע מדי פעם בתוכך, שמאפשר משהו אחר שם. אני מזכיר שהדיכאון לא מפחית את הרצון של אדם לקשר, הוא לא מפחית את הרצון של הילד שלנו לקשר עם אחרים, הוא מפחית את היכולת לקשר, זה לגמרי, לכן אנחנו צריכים לעזור לו לפעמים, לכן הרעיונות של לייצר תקשורת זה טוב, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה בעצמנו, בוא אנחנו נזמין אותו לארוחות משפחתיות, בוא אנחנו ניקח אותו איתנו לסרט, זה לא לך תצא עם חברים, זה בלתי אפשרי כרגע, כי היכולת שלו מאוד נמוכה. ונגיד שיש לנו נער, שראינו שהוא בדיכאון, וראינו שקשה מאוד, וראינו שהתסמינים הם מאוד חריפים. חברים, עכשיו הדבר הבא הוא לשאול באופן ישיר על אובדנות. אנחנו מסבירים את זה לא רק להורים, אלא למורים ונהגי אוטובוס ורבנים ומדריכי תנועת נוער ומפקדים בצבא. שומרי סף זה אנשים שמוכנים לזהות אדם בדיכאון וסיכון אובדני, ובמקרה הצורך לתשאל באופן ישיר. זאת קלי פוזנר, אולי הכהנת הגדולה בעולם לתחום הערכת סיכון אובדני, פה בכנס ברופין, ואתם רואים כתוב בשקף שלה, everyone everywhere can ask. ולשאול זה אומר לשאול ישירות על אובדנות. נכון, זה נראה בהתחלה מפחיד, לא שואלים את זה ישר, אלא שואלים את זה בהדרגה. אני רואה שקשה לך, נשמע שמה שאתה מספר הוא בלתי נסבל, אולי אתה חווה פחד או חרדה או כאב או דיכאון. אתה יודע שחווים דיכאון לפעמים מרגישים חסר תקווה, לפעמים מרגישים שזה בלתי נסבל, שאין נשימה. ואז כן, לשאול, אתה יודע, לפעמים שמרגישים דיכאון, לפעמים במצבים של חוסר תקווה, לפעמים שזה באמת נראה בלתי נסבל, עולות גם מחשבות אובדניות. האם לך יש מחשבות אובדניות? אני מראה לכם עוד שאלות אפשריות. אני שמתי לב, ואתם רואים, אני מסביר גם למה אני שואל. שמתי לב שאתה מאוד עצוב לאחרונה. יש לך מחשבות על לפגוע בעצמך? אני רואה שאת מסתגרת ועצבנית ועוברת משבר. יש לך מחשבות על התאבדות? השאלות הישירות האלה יכולות להציל חיים. הסיבה לכך זה כשאם יש לנער או הנערה האלה מחשבות אובדניות, הסיכוי היחיד שהם יספרו לנו על זה, זה אם נשאל אותם ישיר. הסיכוי היחיד שהם יספרו לנו, זה אם אנחנו נדבר על זה קודם. המיתוס הזה, שלדבר על אובדנות מגדיל את הסיכוי האובדני, מכניס להם רעיונות לראש וכו', המיתוס הזה הוא שגוי. יש לא מעט הורים שמסתובבים ואומרים לי, תשמע, יש לי את זה בבטן, אבל פחדתי להגיד את זה. כשאני מדבר עם הנער או הנערה שלי על אובדנות, אני אומר לה, תקשיבי, איתי אפשר לדבר על זה. אני לא מפחד לשים כאב נפשי ודיכאון וחרדה וחוסר תקווה ואובדנות על השולחן. ואז היא תוכל לספר לי אם היא במצוקה ואם היא במשבר אובדני. אחרת היא לא תספר. ואם אתם צריכים, אתם יכולים להיעזר במאמר הזה שכתבנו בכתב העת היוקרתי המדעי 7 ימים, אני ופרופסור יורם יובל, שאלות שמצילות חיים, שבדיוק מתאר את זה. אל תפחדו לשאול. אנחנו מסבירים את זה בכל מקום. הנה מדריך להתערבות במשבר אובדני, אנחנו מחלקים את זה לכל סטודנט ברופין, לשאול את השאלה, זה מאוד מאוד חשוב. מה לא לעשות?
לא לשאול באופן שאומר, אני לא רוצה לדעת, אל תספר לי. לא להגיד, אתה לא חושב לעשות משהו לעצמך, אתה לא תעשה משהו טיפצי, אתה יודע, זה דבר טיפשי, אתה לא חושב על זה נכון. זה להגיד לנער או הנערה, תקשיב, אני לא רוצה לדעת, אל תשתף. זה לא טוב. ומה עושים אם יש אמירות אובדניות, אם יש חשש אובדני, אם בבטן יש לכם אינטואיציה שמשהו לא טוב קורה? קודם כל, חברים, דבר ראשון, נראה לכם מוגזם, נראה לכם שהתהפכתי, לא יודע מה, קודם כל אתם הולכים ומנקים את הבית מאמצעים מסוכנים. אקדח בבית, חבלים, סכינים, תרופות בארון המקלחת, כל זה עף מהבית. אני אומר לכם, זה משפטים שנכתבו בטרגדיות. אקדח בבית מגדיל את הסיכון האובדני בלי קשר אפילו למצב הילדים בבית. כי כשיש סיכון שאדם במשבר ויש אמצעי זמין, הסיכון עולה פי כמה. המשבר האובדני הוא זמני, הוא עולה, הנער לא יכול, הוא מרגיש שהוא חנוק. אם הוא לא יוכל לעשות את זה כי לא יהיה לו אמצעי, המשבר הזה יעבור, אולי יעבור עוד פעם אחר כך, אבל הוא יעבור. ומכיוון שכך, אם יש נגישות לאמצעים מסוכנים, זה מגדיל מאוד את הסיכון שדיכאון יהפוך להתנהגות אובדנית. אז בבקשה, זה עניין חשוב מאוד. והדבר הבא, ואנחנו ממש רגע לפני סיום, ואז דיבור כללי ושאלות ובלי מצגת וכו', זה הפניה לטיפול. אני רוצה לומר שיש לנו היום טיפולים פסיכיאטריים ופסיכולוגים מצוינים, צרים, ממוקדים לדיכאון ואובדנות. עכשיו אני יודע שלא מעט הורים חוששים, זה ייכתב איפשהו, זה ישפיע עליו על הצבא וכו'. קודם כל, אם יש משבר דיכאוני ואובדני, קודם כל עלינו להציל חיים. נער בסיכון אובדני זה כמו אדם מדמם בסלון הבית, קודם כל אנחנו עושים SOS טיפול. והדבר השני, אני אומר לכם, ברוב המקומות זה כבר מזמן נון אישו אם עשית טיפול פסיכולוגי, זה ממש לא עניין, כולל צבא, כולל מסגרות אחרות. ואם הנער לא רוצה ללכת, לא מוכן לבוא, לכו אתם להדרכת הורים. לפעמים זה שאתם יושבים פעם בשבוע עם איש מקצוע ומדברים על הנער ומבינים מה לעשות ואיך לעשות, שווה לא פחות מהטיפול שלו. התמדה היא כאן עניין חשוב ביותר. ואם רוצים לשכנע אותו, השכנוע של הנער או הנערה היא דרך זה שזה זמני. אני מבין שקשה. אני מבין שהכאב הזה בלתי נסבל. אני לא אומר לך בוא לך לטיפול עכשיו ל100 שנים. אני אומר לך, אפשר להרוג את הכאב הנפשי בלי להרוג את עצמך. בוא נלך ביחד, בוא ננסה פעם אחת. האם אתה לא רוצה לנסות משהו שיוכל לעזור לך להרגיש אחרת? אנחנו נהיה הסוכנים של להגיד אפשר להרגיש אחרת. בוא נבדוק פעם אחת. לפעמים לנערים ונערות יש פחד שהם יבואו, וזהו, עכשיו 2 הם בטיפול. אני אומר הרבה פעמים להורים, בואו תגידו לו, פעם אחת תבוא, בכל רגע נתון תוכל לקום וללכת. בסוף הפגישה אנחנו אפילו לא קובעים עוד פגישה, אנחנו רק אומרים תודה ביי ונחשוב בבית. אנחנו מקווים שפגישה כזאת יכולה לתת לו הרגשה, כמו שאנחנו נותנים לו לפעמים, שמישהו מוכן להקשיב, וזה יעזור לו לבוא שוב. אי אפשר לבוא בכוח לטיפול. והתמיכה שלנו בטיפול, אם הוא הולך לטיפול, היא קריטית. אנחנו חלק מהטיפול, זה לא שגר ושכח. זה להיות אמפתי, זה להיות שואל, זה להיות במרחק נכון, לא לחדור, אבל גם לא להתעלם. זה לקבוע עם המטפל או המטפלת כל הזמן הדרכות הורים כדי להבין מה נכון לעשות ואיך נכון להשתלב אתם. אני מזכיר את התמונה המאוד ברורה הזו שאנחנו זוכרים ממטוסים, נכון, אומרת לנו הדיילת במטוס, אם יהיה ירידה בלחץ סביר ויפלו המסכות האלה, אז הדיילת אומרת, קודם כל תשים עליך ואז על הילד. יש חשיבות גדולה שגם אנחנו נקבל חמצן. נער אובדני או נער בדיכאון או נערה במשבר בבית משפיעה על כל הבית ומשפיעה מאוד על ההורים. לכן נורא חשוב שנעזר גם אנחנו
נורא חשוב שנספר לאנשים קרובים מסביבנו, שלא נשאר אנחנו לבד, שהבדידות של הילד לא תהפוך להיות הבדידות שלנו. אני אומר לכם, ילדים בדיכאון ונערים ונערות בסיכון אובדני, יש בהמון בתים, זה לא אומר כלום על ההורים. הם באים אליי לקליניקה, יש הורים מדהימים, נפלאים, חמים, עם ילדים בסיכון אובדני. זה לא אומר כלום על ההורות. לכן לדבר על זה לא אומר שאתם לא בסדר. לקבל עזרה בעצמנו זה חשוב. לראות את שאר האחים והאחיות זה גם מאוד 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 חשוב. זה כבר אמרתי. זהו, אנחנו ממש לקראת סיום. מצבי סיכון חריף, אתם דואגים מאוד. קודם כל תדעו שהמשטרה יכול לעזור במצבי סיכון חריף. אתם לא יודעים איפה הילד. אתם לא יודעים מה קורה לו הילד, השכן, הדודה, האח. אתם חושבים שמשהו עלול לקרות לו? המשטרה יכול מאוד לעזור, להקן את השיחה, להבין איפה הוא נמצא, לשלוח אליו אנשים שיתערבו במשבר. כנ"ל אם זה בני נוער 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים לרשת, שעושה עבודה נפלאה. תכירו גם את ערן וסער של העמותות שנותנות סיוע בזמן אמת, 24/7, גם לכם, גם לילדים. גם מיון הוא אופציה. נער בסיכון אובדני שאתם מרגישים שאתם לא יכולים לשמור עליו ודואגים לו, גם מיון הוא אופציה אם זה קורה באמצע הלילה. המטרה המשותפת שלנו היא לנצח את הבדידות, והבדידות הזאת היא מה שהעלתה איתו על הגג, ואם אנחנו נוכל להפיג את הבדידות דרך שיחה ודרך דיבור ודרך עיניים טובות, ודרך לשתת היד והמוכנות לא להתעלם ולא להגיד זה יחלוף, נוכל לעשות ממש שינוי. אני רוצה להזכיר לכם שיש לנו גם שאלון מקוון, אנונימי לחלוטין, שפיתחנו, נמצא ברשת. אם אתם דואגים לעצמכם או למישהו אחר, אפשר למלא אותו, יש בו בין 18-30 שאלות, נותן מענה מרכזי, אתם רואים גם עבור אדם אחר, לפי גילאים, לפי מה שאתם רוצים. נותן לכם גם מענה מה מצב המשבר, וגם במיוחד מה עושים עכשיו, המלצות טובות, זה אנונימי, זה ללא תשלום, אין מזה רווח, זה רק בשביל הקהילה. אז מה נעשה מחר בבוקר? אנחנו כבר דיברנו על רוב הדברים, ואני רק אומר את הדברים המרכזיים. נשים לב עם הילד שלנו במצוקה ולא נתעלם. ננסה להקשיב באמת, זה כאילו פשוט, אבל זה הדבר הכי קשה, זה להקשיב באמת. תחשבו מה קורה כשאתם חוזרים הביתה מיום עבודה, ובמקום לבוא בביקורת וזה אומרים לכם, וואו, אני רואה שעברת יום קשה, בוא שב, אני אכין לך משהו לשתות. זה יכול לשנות את כל הערב. מישהו ראה אתכם, ויש לזה ערך אדיר. זה מה שאנחנו מבקשים לעשות לילדים. לתת להם את התחושה שאנחנו רואים, ובשביל לראות צריך להקשיב באמת. כל מה שאמרתי נמצא גם במלא סרטונים, גם נשלח לכם, שלי, של אחרים, תכירו את זה. היום עלה לאוויר פרויקט מדהים שהייתי שותף לו ביחד עם דוקטור אילי כוכבי בוויינט, סדרה של כתבות ופרויקט בדיוק על הנושא הזה, על גיל ההתבגרות ועל מצבי משבר ועל מה עושים, וכל מה שאמרתי כאן בהרבה יותר פירוט. תעשו דיכאון אובדנות וויינט, תעשו וויינט הורים, אז נשלח לכם גם את הלינק, דעו שזה קיים, דעו שאנחנו יכולים לעשות את השינוי הזה, ואני אסיים במשפט של ויקטור פרנקל, מהאדם מחפש משמעות. Even a helpless victim of a hopeless situation, facing a fate he cannot change, may rise above himself, may grow beyond himself, and by doing so, change himself. He may turn a personal tragedy into a triumph. אנחנו יכולים להפוך את המשבר הנורא הזה לניצחון ולשינוי. ילדים אובדניים בגיל 15 יכולים להיות גם ילדים בריאים, שמחים ומתפקדים מעולה בגיל 17. אנחנו רק צריכים לזהות בזמן ולהתערב בזמן. זהו. זה גם האימייל שלי, אם אתם צריכים אותו, אני אשאיר אותו עוד דקה, ותכף נענה על שאלות. אני פה לוקח לי מים, ואנחנו נענה על שאלות. השנייה אחת, ברשותכם.
בינתיים, עד שיוסי יחזור, מי שרוצה לקבל הקלטה ולא נרשם, אז תרשמו את המייל שלכם כדי שיוכלו לשלוח לכם הקלטה. מי שנרשם יקבל את ההקלטה. אוקיי, אז קודם כל תודה שהייתם ותודה שהקשבתם ותודה ששרדתם וכבר אחרי 9. אני עכשיו אסתכל על השאלות ב-Q&A, ואחר כך אם מישהו רוצה עוד לשאול אז גם מוזמן. אז אני פותח את זה כאן ואני רואה מה קורה. אז אני עובר אחד. מירב שואלת, מה בקשר לקשיים שאינם נראים קשורים למשבר ספציפי, אלא נטייה מתמשכת לחרדה ודיכאון? מירב, את מאוד מאוד צודקת. אני הצגתי את החלק שבו יש מצב חירומי, שזה פתאום, אבל כן, מצבים של התמודדות מתמשכת עם הפרעת חרדה, שיכולה להיות לא כזאת בלתי נסבלת, כמו חרדה מוכללת, או אפילו הפרעת פאניקה וכולי, מגבירים מאוד את המצוקה, ועלולים להיות גם במצבים מסוימים קשורים לעלייה בחוויית המשבר, שמובילה גם לאובדנות. כלומר, זה לא רק משבר ספציפי, אלא גם משברים מתמשכים של מה שאנחנו קוראים לו אירועי חיים שליליים, אבל שהאירוע חיים הוא בעצם סוג של הפרעה פסיכיאטרית, כמו חרדה ודיכאון. דרך אגב, כשאני אומר הפרעה פסיכיאטרית, אני לא מתכוון שוב למישהו שאנחנו נראה לנו כן הקוקייה. הפרעות פסיכיאטריות יש ללא מעט אנשים מסביבנו, ואנחנו חיים איתם לפעמים בשלום כל החיים. זה יכול להיות פוביה מג'וקים, וזה יכול להיות חרדה כללית, וזה יכול להיות חרדה חברתית, וזה יכול להיות גם נטייה דיכאונית. האם זה בסדר להראות לנער בן 17 שעבר ניסיון אובדני לפני שנה את ההקלטה? מה שהייתי עושה, אנונימוס, זה יושב איתו בהקלטה הזאת, ושואל אותו איך הוא עם זה. אולי הוא יגיד זה שטויות, אולי יגיד על זה נכון, אולי הייתי מייצר איתו שיחה. אין לנו בעיה שבני נוער יקשיבו לזה, אנחנו אבל רוצים שזה ייצר שיחה, לא תראה את זה, ייצר שיחה. אני אתן לכם דוגמה, הייתה לפני כמה שנים סדרה שקראו לה 13 Reasons Why, 13 סיבות למה, סדרה על נערה שמתאבדת ושולחת 13 קלטות. כל הסדרה בעצם הולכת אחורה וקדימה למה קרה לפני ההתאבדות שלה ואחרי. עכשיו, הסדרה הזאת עסקה בכל הנושאים החשובים ביותר שיש.